מקבלים הכל, בגדים וזה. נכון. אני זוכרת שבאתי לציפורה, ואמרתי לציפורה, אני יכולה לדבר איתך, ואמרה לי כן. אמרתי לה, את יכולה לא לקרוא לי ליד הילדים, לקרוא לי ראשונה, כאילו אני פרטית, ואחר כך אני אבוא לקחת הכסף. אני מתביישת, והיא עשתה את זה, והיא הייתה קוראת לי, והייתי אומרת, ביי לכולם, כאילו אני ילדה פרטית, והולכת ומתחבא, כי ציפורה הייתה חייבת לתת לי את הדברים. ברור. והייתי חוזרת. מדהים. ולוקחת הכסף מציפורה. מדהים. ולוקחת הדברים, ונוסעת לתחנה המרכזית בתל אביב. שמה התחלתי לעצב את האישיות שלי היום. הייתי לוקחת את הכסף, וזה היה הרבה כסף. אם ילד מעליית הנוער היה מקבל 100 שקל, ילדה ממשקת הסעד הייתה מקבלת 400 שקל או 500 שקל. אוקיי. הייתי לוקחת את הכסף הזה, קונה טמפה קולה, קונה פלאפל, קונה כרטיס לאוטובוס לאמא שלי, ומחלק את הכסף הזה לעניי, לאנשים שיושבים, את כל הכסף, בחיים שלי, בחיים שלי. לא קניתי בגד מהדבר הזה. וכשהייתי חוזרת הביתה, אמא שלי הייתה אומרת לי, אבל איפה הכסף? והייתי צורחת עליה. חילקתי אותו! חילקתי אותו!